מה שאני רוצה שנסתכל, אנחנו בעצם מציירים את החזית של הכנסייה בפיאצה הזאת, ומציירים את האנשים שנמצאים בחזית. עכשיו כמובן שאנחנו לא נצייר את כל האנשים אחד לאחד, אלא נתן איזושהי תחושה שיש כאן את הדמויות האלה, נצייר כמה, נגיד שתי הדמויות האלה בחזית, נצייר אותם, עוד איזה שתיים, שלוש דמויות, ככה שיתנו לנו איזו תחושה, וכל השאר הם יהיו סוג של כתמים, שיהיו בחלק הזה של ה... בחלק הזה של ה... לא רואים את זה, הכחול, אולי האדום יותר טוב, בחלק הזה של, של הציור. עכשיו תשימו לב שהחלק הזה זה בעצם השליש התחתון, הקו הזה, הוא חותך לנו את השליש התחתון, יש לנו מכאן ויש לנו פחות או יותר כאן, אז יש לנו איזושהי חלוקה של לשלוש, כמו שאנחנו יכולים לראות. פה בצד ימין יש לנו את, את המגדל המפורסם שרואים אותו מאוד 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 מרחוק של הפיאצה הזאת, שניתן אותו כאיזשהו קטם פה מימין בשביל שיסגור לנו את הקומפוזיציה, ופה יש לנו איזשהו בית קצת יותר, יותר נמוך, דווקא הוא יפה, פה למעלה יש עריות על הבית הזה פה למעלה, יש עריות שאנחנו לא רואים אותן עכשיו, תבואו ותסתכלו מכיוון הים, שזה פה, אז תראו את העריות האלה. בכל מקרה, אנחנו נעשה, אנחנו לא מסתכלים מקרוב, זאת אומרת, אנחנו לא רואים יותר מדי פרטים, יש מלא מלא פרטים על ה... על הכנסייה הזאת, עם פסלים, עם תבליטים, עם ציורי קיר, חבל, הזמן מאוד מאוד, מאוד מאוד מעניין, אבל אנחנו מציירים את התמונה, זאת אומרת, אנחנו לא חושבים שאנחנו נמצאים יותר קרוב, למרות שאפשר, רגע, מאוס, למרות שאפשר, אפשר כביכול לקרב את התמונה ולהסתכל על מה יש, אבל מבחינתנו אנחנו לא רואים את הדברים האלה, כי אנחנו לא מציירים מהמרחק הזה. זאת אומרת, גם לצייר מרחוק וגם לראות את הפרטים האלה, זה לא כל כך, לא ממש מתאפשר לנו. אז אנחנו נעשה, נצייר את מה שאנחנו, מה שאנחנו רואים ואיך שאנחנו מתרשמים משלושת הכיפות האלה, מהקשתות שיש כאן. תשימו לב, יש לנו איזה מסודר יפה, זאת אומרת, יש לנו מרכזית גבוהה, הולך ונהיה יותר קטן, שמאלה והולך יותר קטן ימינה, ויש לנו פה, למעלה יש לנו, כאן, יש לנו אחת כזאת גדולה, ופה עם הציורים הם שווים, וזה כיפה קטנה, כיפה קטנה וכיפה גדולה. אני אנסה לרשום את זה, כשסימנתי את ה... סימנתי לכם את, את הקווים האלה, את זה ואת זה, בתור איזו מחשבה של... עכשיו זה זז, סליחה, זה זז. זה לא נכון. בגלל השינוי בפרספקטיבה של התמונה, אז זה קצת זז. בואו נעשה את זה שזה ילך לגמרי אחורה. כן, קודם זה, זהו, עכשיו יותר טוב. מה שרצית להגיד, שתשימו לב שאנחנו פה בשליש, נכון? פחות או יותר, ופה איזשהו גם סוג של, של שליש. אז הכנסייה להוציא את הכיפות, היא מהשליש התחתון, היא ממש נמצאת באמצע. זה ייתן לנו איזושהי תחושה יותר טובה של... של מיקום מבחינת הרישום, לא נסתבך יותר מדי. אז אפשר גם, תכף אני אראה לכם, אפשר גם לעשות את הקווים האלה ומחלש, ואז יש לנו איזשהו סימון לעניין הזה. אז אנחנו מתחילים. אז אמרנו שליש, אחת, שתיים ושלוש, פחות או יותר אחת, שתיים ושלוש, פחות או יותר, נעשה את, את הקו כאן. ואמרנו שזה שליש, אז נעשה את החלק העליון של,
כיפות, נעשה אותו כאן, פחות או יותר. המגדל פה בצד ימין, הוא יורד קצת יותר נמוך לכאן, כן? אני קצת מגדיל אותו, טיפה יותר מאשר זה, ועושה אותו קצת באלכסון, זה לא נורא. איזשהו מרכז. רוצים לתכנן את זה, כן? זה יגיע לכאן, כאן יש לנו את הבניין שנמצא כבר מאחור, וכאן יש לנו, כאן יש לנו עוד איזשהו בניין שתכף נטפל בו. אז יש לנו את הכנסייה שהיא בעצם נמצאת כאן. זה לא אכפת לי שזה מרכזי, זאת אומרת שיש איזשהו מרכז לכל ה... הרבה פעמים אפשר לעשות עיגול ואז להוריד אותו כלפי מטה, כן? שאנחנו רוצים לעשות קשת, אז אפשר לעשות עיגול ולהוריד אותו כלפי מטה, העיגול הזה, ופה יש לנו עיגול שהוא קצת יותר קטן, כן? כולם נמצאים זה על הקו הזה, זה קצת עובר את ה... זה יותר קטן, אז הקשת הזאת והקשת הזאת. פה אני עושה רווח, נכון? יש לנו פה את זה ויש לנו את זה. יש פה את התוספת הזאת, עוד איזה יציאה כאן, ופה יש מעבר לאיזושהי כנסייה צדדית. פה בצד ימין יש מעבר לכנסייה צדדית שנכנסים אליה מהצד. פה יש את זה, פה יש את הבניין הזה שהוא קצת עולה למעלה, יוצא הנה, שייתן איזושהי פרספקטיבה עם הקיר הזה. הקיר הזה הולך פנימה והקיר הזה הולך ימינה, אז אנחנו יכולים לראות קצת אלכסונים. מבחינתנו אנחנו נמצאים פה, אנחנו מסתכלים מפה, אפשר לראות את ה... נניח מהפינה של הבניין אפשר לראות את הקו של הריצוף, הקו הלבן הזה של הריצוף שהולך לכיוון הזה, גם לכיוון הזה, גם מכאן פחות או יותר למרכז, איזשהו קו שיוצא, ממש יוצא לכיוון הזה. אז אנחנו רואים שהישר הוא פה, זאת אומרת אם היינו עומדים מול הקו הזה, הלבן הזה הראשון, הריצוף הראשון פה, הקו הזה הלבן, אז זה היה ישר, אבל אנחנו עומדים שמאלה ממנו ולכן הוא הולך ימינה, כן? אנחנו לא נמצאים מול המבנה, למרות שאנחנו מציירים אותו שאנחנו כביכול ממול. זה קצת יותר נמוך, אני חושב קצת יותר נמוך את הבניין הזה, וכאן יש לנו עוד כיפה, עוד קשת קצת יותר נמוכה, שלא לא נגיע עד השמיים. פה הכיפות האלה, רציתי אותן פה על הקו הזה, נכון? כל אחת מעל קשת, יש לנו עוד קשת עם הציורים. אני כרגע רק מסמן, אני לא ממש רושם את זה, אני מסמן שיהיה לי איזושהי מידה מסוימת כאן, לראות איך הדברים פה, יש מרפסת, כן? מרפסת. זה, פה יש לנו את קצת איזה משהו כזה, נכון? קישוט כזה. פה יש את הקשת המרכזית. הכיפה המרכזית, גם מככה, ככה, שמים אותה בצורה כזאת. יש עוד מאחוריה, אז אנחנו רואים עוד איזה, ואני אוריד אותו, אני לא כל כך רוצה אותו, את ה...
הכדור הזה ש... שיש שם, וזה יהיה פה. בין שתי אלה, בין שתי אלה יש לנו את הכיפה יותר קטנה. אני רוצה שיהיה קצת רטוב הציור הזה היום. זאת אומרת שאנחנו נעבוד עם מים וזה פחות, פחות, פחות להשקיע ב... בלדייק לגמרי לצבוע את הרישום, אלא לנסות לראות איך אנחנו... אלה חשובים, ה... ובבים הקטנים האלה, פה כמובן יש צלב, למעלה צלב, צלב כנסייה. יש לנו גם את ה... אפילו לא יודע איך קוראים לדברים האלה. יש משהו מעניין עם הפרספקטיבה שלהם, כן, של העמודים האלה, שיש עוד אחד פה יורד נמוך, ועוד אחד פה יורד יותר נמוך, וכאן בקו הזה יש לנו את הבניין הזה, הוא ממש לא חשוב, זאת אומרת הוא לא חשוב ברמה הזאת שאנחנו רוצים להשקיע יותר מדי בפרטים שלו, ופה יהיו גם, גם אנשים. פה אפשר, 1, 2, 3, נכון, את כל ה... לסמן את ה... זה, ואת זה אפשר לסמן אותם, זה יכול לעזור לנו, ויש לנו חלק פנימי, נכון? חלק פנימי, שהוא טיפ טיפה יותר, יותר נמוך, כל הכניסה הזאת, וכאן יש לנו עוד קשת של הכניסה הראשית, עם עמודים וכולי. אנחנו מסמנים את כל הדברים האלה, אנחנו לא כל כך, לא כל כך נטפל בהם בקו-קו או משהו כזה. אני חושב שהם הם מקומות די כהים. כל החלק הזה הוא יהיה די כהה. בפנים, בחוץ יהיה קצת יותר בהיר. האנשים יהיו כהים. פה יהיה כמובן כהה ו... אני רוצה להזכיר לכם שהמחשבה שלנו היא שאנחנו נמצאים במקום. אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו נמצאים כאן ו... ואנחנו מציירים בפיאצה הזאת. היינו שם לפני שנה וחצי, עשינו סדנה שם ו... פתחתי כאן ציור, הגשם, פתחתי כאן ציור וציירתי, פתאום באו אליי שני לובשי מדים צעירים, נחמדים מאוד כאלה. אמרו לי, תשמע, זה בלתי אפשרי מה שאתה עושה. אמרתי, מה קרה? אני אמן, אני מצייר, וזה אמרו לי, כן, אתה, אבל ברגע שאתה פותח כאן ציור, אז אתה בעצם פתחת סוג של דוכן. אמרתי, אז מה אתם רוצים שאני אעשה? אמרו, תלך לעירייה, תבקש אישור לפתוח דוכן בפיאצה סן מרקו ותשלם קצת ויתנו לך, זה, אתה יכול, אבל אתה לא יכול ככה סתם לבוא ולפתוח. אז נאלצתי להחזיק את ה... אז קיפלתי את זה והחזקתי את, ה... את הלוח ביד והמשכתי לצייר, כי באמצע היום שאתה בביקור של 4 שעות בזה, ללכת לעירייה זה קצת, קצת מוגזם. אבל למדתי ש... אם אתה רוצה לצייר בפיאצה, אתה צריך לקבל אישור בשביל זה. זאת אומרת, לצייר עם כאן ציור. ככה תשב עם, עם, עם ספר סקיצות, או תחזיק את זה ביד, או... זה בסדר. אין שום מניעה.
שוב, אני לא מתכוון שזה יהיה אחד לאחד לגמרי. פה משהו מסתיר לנו, אבל בכל זאת לתת איזה, את התחושה הזאת שאנחנו פה במקום הזה. יש שעובדים בשטח, אז יש את ה, יש איזשהו פסל כזה מראש כאן, פה גם יש מישהו שעומד, מסתכל לכאן. יש את התחושה הזאת שעוד רגע, לא שמזיזים אותנו, אבל שזה ייגמר, שהשמש תזוז, משהו יתרחש. אז עובדים יותר מהר, יותר באיזה urge. יכול להיות כאן. אני רוצה שתראו את האופי של הרישום, שהוא משאיר הרבה מקום למכחול, וזאת הכוונה שלנו. זאת אומרת, העניין הוא לא כרגע לא לשבת ולהעתיק את הצילום, את התמונה, אלא להיות לגמרי ברעיון שאנחנו נמצאים במקום ומציירים את זה. אז באופן טבעי יש לנו לא מעט סלקציות של מה שאנחנו רואים. עכשיו, אפרופו פרספקטיבה, ניקח את השתי דמויות האלה בתור רמת מידה. עכשיו, הגובה של הצילום זה הגובה של העיניים שלהם. אז אנחנו יכולים לראות, נסרג עוד פעם share screen, שיכולים לראות שאם אנחנו לוקחים את הקו של העיניים שלהם, שזה הקו של העיניים שלהם, אז תשימו לב שכל האנשים בעצם שותפים, הקו של העיניים שותפים לאנשים שנמצאים. גם אלה שנמצאים רחוק, טיפה יש כאלה שהם בקו הזה, יש טיפה שהם טיפה יותר גבוהים. אנחנו רוצים לחשוב שזה קו העין, זאת אומרת שהרגליים של האנשים, גם אלה שעומדים כאן רחוק, הם בעצם תראו שהם על הכתף של האנשים האלה, כן? כל כך קטנים. אפשר לראות פה בצד ימין את האנשים, לאן הם מגיעים מבחינת העין, על הברכיים שלה, ואפילו הבחורה הזאת כאן, יותר שמשתפת איתם על הקו של הראש, מגיעה לכאן. הדמויות האלה, תראו לאן הם, הדמות הזאת, תראו לאן הם מגיעה, הגובה שלה הוא בגובה של העיניים, ורק תראו את העניין הזה, כשאנחנו עכשיו נמקם את הדמויות נמקם את שתי הדמויות האלה, אז נשים את הראש שלהם בהתאם לרישום, בהתאם לבניין, ואז נקבע את הרגליים שלהם לאיזשהו גובה, ומזה אנחנו נקיש לגבי כל יתר האנשים. אז ככה אנחנו רוצים לעשות, לא לקחת את האנשים הרחוקים פה מאחורה ולפיהם אחר כך לקבוע את זה, אלא הפוך, לקבוע את הדמויות הראשיות, ואחר כך אנחנו נעשה את האנשים ברקע. בסדר? יופי. טוב, אז בחורה נמצאת כאן, פה יהיה הראש שלה.
נניח שהרגליים שלך פה. לא יודע מה היא מחזיקה ביד, אבל היא מחזיקה איזה משהו. אני בכוונה לא מסמן את הרגליים שלה בצורה מדויקת, בשביל לא לקבוע אותם לקרקע. אנחנו איכשהו, אנחנו נטשטש את העניין של הרגליים. ולידה הולך בחור. באותו גובה. הוא כמובן מסביר לה איזה משהו. שניהם בצד איתן. אוקיי. אז יש לנו את שתי הדמויות האלה, הדמויות המרכזיות שלנו. אני בכוונה אעשה את זה קצת, גם כאן, הם טיפה, בצילום שלנו הם טיפה ימינה מהמרכז, אבל תשימו לב שאתם רוצים את זה, שהם לא יהיו ישר גם באמצע, אלא שיהיה להם איזה תנועה קצת לכיוון הזה. עכשיו, מה שאני רואה שיש מאחוריהם איזה דמות, שהיא מגיעה פה למותניים שלו ומגיעה לכאן, כן? הדמות שהולכת עם הגב. אז אם הרגליים שלה יהיו כאן, כן? והראש יהיה כאן, והיא הולכת לכיוון הזה. עכשיו, הרגליים אנחנו אפילו אם אנחנו עושים ביניהם איזשהו רווח או זה, אנחנו רוצים שהם בעצם ייכנסו פנימה, ייכנסו פנימה. בן אדם שהוא הולך או אפילו שהוא עומד, אז הרגליים שלו נכנסות פנימה. אז אם מישהו עומד בפיסוק, אז הוא עומד, כן? זה לא זה. או שהרגל שלו אחת היא מאוד קצרה, אז הוא זיז אותה קדימה והיא הולכת. אבל תשימו לב שזה כשאנחנו מסתכלים על אנשים מאחור, אוקיי, מאחור או מקדימה. כשמסתכלים עליהם מהצד, כמו הדמות פה בצד שמאל, זה כבר משהו אחר, אבל אנחנו אומרים שאנחנו מסתכלים על אנשים, או שהם באים אלינו, או שהם הולכים מאיתנו, אז הרגליים שלהם רוצות ללכת. אלא הם כן, הם באיזשהו צעד אחר, כן? אז אפשר לראות את הדמות הזאת שהיא... פה יש קבוצה של אנשים, שהם כבר קצת יותר קטנים, אז הם יהיו איזשהו יותר גוש כזה של דמויות. עכשיו נתחיל לחשוב שהם מתרחקים, יש לנו כבר 1, 2 ו-3, בכוונה עושה את זה ככה, שנרגיש איך אנחנו בונים את הפרספקטיבה, ותשימו לב שכולם נשארים על אותו קו העין, אף אחד לא קופץ יותר גבוה אלא לכנסייה, כן? זאת אומרת שהאנשים שנמצאים כאן קרוב לכנסייה, זה כבר יהיה הגודל שלהם, כן? או אפילו יותר קטנים, כן? יכול להיות שיש מישהו שהוא נמצא ממש בפתח של הכנסייה כאן, אז זה יהיה הגודל שלו. אז תשימו לב שכולם שומרים על אותו זה, וכולם נמצאים בעצם על אותה, באותה רחבה, כן? זה גם פשוט מתרחק מאיתנו העניין הזה. תשימו לב, יש לנו קו אחד, שזה, כמובן יש לנו את הקווים האלה, אבל קו אחד שיורד, שמדגיש לנו את העניין הזה, אפשר גם כמובן פה לעשות איזשהו קו שיורד. הקו הזה, כן, פה בצד ימין שיש לנו, שאנחנו יכולים לראות שהוא זה שיורד, זאת אומרת, אלה עולים, והוא כבר מראה לנו שזה יורד. כמובן שאמרנו שקו העין שלנו פה, אז אם יש לנו קווים נוספים פה, שהם בגובה הזה, אז הם גם כמובן יורדים, אבל זה איזשהו קו של הבניינים מול השמיים, שממש מדגיש לנו את העניין הזה של הפרספקטיבה, כן, הקו הזה. גם הקו הזה הוא מולנו, זאת אומרת, זה נותן לנו רק
מישור האופקי, כן? וזה נותן לנו את הכניסה פנימה, ועם הקווים האלה זה נותן לנו כמובן את הכניסה פנימה, זה נקרא פרספקטיבה קווית. זאת אומרת שאנחנו רואים שהקווים הולכים וכמו פסי רכבת, כן? פסים הולכים ומתרחקים מאיתנו. ויש לנו פרספקטיבה של הגודל, זאת אומרת יש לנו פרספקטיבה שיש לנו את האנשים האלה, שאנחנו יודעים שהדמויות האלה הן אמורות להיות פחות או יותר בגובה של הדמויות האלה, אבל בגלל שהן יותר קטנות, הן יותר רחוקות, אוקיי? זה עוד סוג של פרספקטיבה שאנחנו יכולים לראות כאן בתוך תוך כדי זה שאנחנו רושמים. עכשיו, כל האנשים שיהיו במרחק הזה, כן? כל האנשים שיהיו במרחק הזה, זאת אומרת, יכול להיות שיש לנו מישהו שהוא יהיה כאן, אז אותו דבר, הוא יכול להיות, הראש שלו יהיה, אמרנו, בקו של הראש של הדמויות, והוא יכול, הוא יהיה, כן, כמו האנשים האלה. הוא רץ קצת בזה, יש לו זה, הוא מהר טיפה. זה, הוא יהיה, כן, שומר על הקו, והוא יהיה באותו קו. האנשים שבגודל הזה, אפשר פשוט להעביר, כן, אפשר להעביר מישהו לפה, לשים אותו ממש באותו, זה כמה אנשים שאנחנו רואים שאפשר לשים. אנחנו נעשה אותם, כי אתם מסתכלים על התמונה, אתם רואים כתמים, אנחנו רואים כתמים, רואים צורות, ומתרגמים אותם לאנשים, כי אנחנו מכירים אנשים ויודעים על מה אנחנו מסתכלים, אבל אם אתם מתחילים לצייר את זה, אתם לא תציירו בן אדם בן אדם כאן, אלא תעשו איזושהי התרחשות שאפשר יהיה לחשוב ולהרגיש שיש כאן איזשהם אנשים שנמצאים זה טיפה יותר גבוה, שנמצאים שם ומייצרים איזשהו התרחשות שקיימת שם, אוקיי? טיפה יותר קטנים בקו הזה שנמצאים שם, אפשר לשים כאן מישהו, כמובן שם תכף את היונים. המגדל עצמו, אני רואה ששמתי אותו נמוך מדי, אז הוא יכול להיות כאן, יכול להגיע לכאן, שלא יהיה יותר מדי, יסגור לנו את הרחבה, נכון? אנחנו לא רוצים את זה. יש כאן בצד ימין, ליד הזה, יש כאן כמובן איזה יפנים או משהו, אסיאטים שעם השמשייה, או מטריה, כן, זה אולי יכול לראות גשם, פה לפעמים באמצע הקיץ יורד גשם. עוד איזה דמות שיכולה להיות כאן. אם יש לנו מישהו קטן, מישהו קטן, אז הוא, אז סביר להניח שהוא ילד, כן? זה המשמעות של שמישהו קטן, נגיד, נמצא כאן. הוא דמוך, אז הוא ילד, אוקיי? הוא לא, ככה אנחנו רוצים לחשוב על העניין הזה. יש פה את הכיסאות של המסעדות, וזה, אני לא ממש מתלהב אין שם כלום, זה לא קורה שם שום דבר. ניקח איזה דמות אחת, נשים אותה פה, ואולי ניתן לה איזה, היא הולכת אולי עם איזו שמשייה או משהו. יכול להיות מעניין. מה הגודל שלה? כן, לא יותר מדי. לא, תגדל לי יותר מדי פה. גם קצת מהצד, דמות מהצד זה הרבה פעמים בציור, צריך לייצר איזה משהו פה, זה לא פשוט. פה יש לנו עוד מישהו יותר גבוה שהגיע אל אלה, ואחר כך אפשר לשתול עוד דמויות, אפשר לשתול כאן עוד דמויות עם המכחול, עם צבע יותר כהה, שאנחנו יכולים, כן, איזושהי הדרגתיות. בואו נראה גם האנשים, אנחנו רוצים להיות יצירתיים
בציור הזה, כן? לתת איזושהי תחושה שיש לנו פה מלא אנשים, כי אם אין מלא אנשים בסן מרקו, זאת אומרת שמשהו קרה. זאת הסיבה היחידה. אחרת, לעולם יש פה אנשים. אוקיי? פה יש לנו קטע כהה של איזשהו צל בין ה... פה בכניסה הזאת. זה יהיה כאן. זה... כמה יש שם, לא חשוב. טוב, נראה מה נעשה פה אחר כך. אנחנו לא רוצים לא כאן ולא כאן שום דבר שיהיה ממש מעניין. אני רוצה לסדר את הקשת הזאת טיפה יותר מדויקת. מלא קשתות, מלא אקשן יש כאן. רגע, יש לנו פה את העמודים האלה, אני רוצה לעשות אותם אחר כך עם צבע. את שלושת העמודים האדומים האלה של הדגלים, וזה, אני רוצה לעשות אותם אחר כך עם צבע. אז אני לא, עכשיו, לא צריך לסמן אותם עכשיו. פה המרפסת. פה הפתחים. שוב, אני מזכיר לכם שאנחנו נמצאים באופן כללי רחוק. זאת אומרת שאנחנו לא רואים את כל הפרטי פרטים שיש, ולכן אתם גם לא רוצים לצייר אותם. אחרת, אני צריך להיות מאוד שנשאר ברקע. נכון, אם אנחנו לא נעשה את היונים האלה, אז לא היינו בפיאצה סן מרקו. שם זה הספורט, כמובן, להכיל את היונים ולראות אותם אפות ו... אוקיי, אפשר אחר כך לשתול עוד אם מישהו רוצה, ונעשה פה עוד איזה דמות קצת יותר גדולה שהולכת לשם, נכנסת פנימה. אם הכתפיים מסתירות את הצוואר, זה אומר שהבן אדם, הדמות הולכת, אנחנו מסתכלים מאחוריה. אם יש לנו צוואר כמו פה, שאנחנו יכולים לראות, אז זה בא אלינו. כן, זאת אם יש לה חצאית קצרה. נראה איך סולל את הרגליים. טוב. הנה פה נוריד מהגב שלו, נוריד לו את הזה. אני רוצה שזה יהיו דמויות לא...
לא דיוקנאות של אנשים, יכול להיות ששני אלה יהיו קצת ברורים יותר, שני התיירים האלה שמתקרבים אלינו, אבל כל השאר זה איזה שהם דמויות שאנחנו רוצים לצייר את האווירה של הפיאצה, ולא לאפיין אותם עם פנים ועם איזושהי הבאה וכולי. ניתן שתי דקות ככה שתתארגנו עם הרישום. אני חושב שציור כזה, אם אנחנו חושבים על, אם אנחנו נמצאים באיזה מקום, שעתיים, שעתיים וקצת, אז אפשר לחשוב על 60-40, זאת אומרת 60-40% אנחנו משקיעים ברישום ו-60% אנחנו עם הצבע. מתוך כוונה מצד אחד לדייק עם הרישום ומצד שני לא להגזים איתו. עכשיו מכוונה אני אומר שעתיים, שעתיים וקצת, קודם כל זה השיעור שלנו שמתוכנן לשעתיים, בדרך כלל אנחנו גם מעריכים קצת, אבל המחשבה היא גם שנמצאים בנוף אחרי שעתיים השמש כבר זזה, זאת אומרת יש יש שינוי של האור, אז מהבחינה הזאת אנחנו אומרים אוקיי, יש לך שעה וחצי, שעתיים בכיוון הזה של האור, אחר כך השמש כבר זזה, אז ואז זה קובע לנו את הקצב. אני בדיוק ראיתי מישהו שכתב על הציור שלו את הרוב הוא עשה בשטח ואחר כך פרנץ' פוליש, כן? פרנץ' מניקור, עשה לציור בסטודיו, כן? זאת אומרת, גם אנחנו לפעמים לא מסיימים בגלל אז מצלמים או זוכרים או יש סקיצה או משהו, ואז בסטודיו עוד עובדים על זה קצת אם רוצים. אפשר להוציא, פה אפשר להוציא קצת, לעשות ליפטינג של הפסים הלבנים האלה בשביל לעזור אחר כך, אפשר נראה כשנגיע לזה. מה יש לנו כאן? פה יש לנו זה שיורד הנה. עכשיו, בעיקרון, כן? שאנחנו חושבים על הרישום של לצבע מים, אז אנחנו רוצים לרשום את מה שאנחנו, חשוב לנו לזכור שהוא קיים ולתת לו, תשומת לב. אם משהו שאנחנו לא ממש חשוב, אז אפשר לא לרשום אותו, ועם המכחול לתת לו לתת את הרמז שלו, כן? אפשר, זה משהו שאנחנו יכולים לחשוב עליו, שאתם אומרים, אוקיי, על מה אני רושם, על מה אני צריך לשים לב, כן? לשם אני מכוון. לא צריך יותר מדי אנשים, אני חושב, זה כבר יכול להיות מוגזם.
אולי פה עוד מישהו עם פינת המטריות. זה יכול להיות איזשהו קטם של קטם של צבע. אני ציירתי כאן בגשם, אני אראה לכם זה בסוף השיעור. טוב, נתחיל לצייר, מה קורה? נתחיל לעבוד עם הצבע. אני, יש לי מכחול שהוא פייבוריט שלי, זה המכחול הזה, הסיני הזה, אבל אם יש לכם מכחול מופ כזה קטן, זה גם אפשר, יותר גדול וזה, אנחנו רוצים לעבוד בהתחלה, להתחיל עם עם השמיים. דרך אגב, אני העליתי קטע משיעור שהיה לנו בתור סרטון קצר על מכחולים, אז חלק מכם אני ראיתי שראו אותו ותשתפו את הסרטון הזה, יש הרבה אנשים שרוצים לדעת קצת יותר על מכחולים, אז הוא מופיע, זה 3-4 דקות, משהו כזה שדיברתי בהתחלה של אחד השיעורים בזום הקודם, זאת אומרת בסגר השני אני חושב, אז כדאי להסתכל עליו, אני קצת מרחיב את העניין של של המכחולים שם. הוא ממש מצוין. תודה. ממצה כזה, לא יותר מדי ולא פחות מדי, אני חושב. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הצבע. אני כרגיל, בציורי נוף, אני מתחיל מהשמיים, זה יכול לעזור. השמיים כאן הם מעניינים, איזושהי עננות אפורה כזאת. האפור שלי במקרה הזה ובכלל ברוב הציורים זה קובלט וחום סיינה, שזה חום אדום וזה כתום נחשב, וכתום וכחול זה צבעים משלימים והם נותנים לנו את האפור הזה. אז עכשיו אם יש קצת יותר אדום אז זה יותר חם, הצבע יותר חם, ואם יותר כחול אז הצבע יותר קר. זה הראש, כן? זה ההיגיון של הערבוב הזה. עכשיו לא חייבים לשים כל הזמן עוד פעם צבע ועוד פעם צבע, אפשר גם למתוח את הצבע עם מכחול שהוא רטוב, והוא יכול למתוח את הצבע קצת, אפשר למתוח את הצבע במקום שלו על הדף, על הנייר, ואז לא חייבים כל הזמן להוסיף ולהוסיף ולהוסיף, בשביל לקבל איזושהי תחושה של עננים. עכשיו תראו, המגדלים האלה הם יותר קהים מהשמיים, אז אחר כך הם יעלו והם יסתירו, אז אני לא צריך לדאוג להם יותר מדי, להשאיר אותם יותר מדי, לא לגעת בהם כביכול. בכל זאת אני רוצה שאתם לא תיקחו את השמיים כמו שאומרים for granted, כן? אלא תנסו לצייר אותם קצת, תעסק איתם, לראות שקורה איזה משהו מעניין. זה לא שעננים ממש שאנחנו יכולים לאפיין אותם פה, למרות שזה גם אפור הכיפות, אז אני בכל זאת אשאיר אותם ככה ותכף נטפל בהם. אבל אנחנו רוצים לחשוב שמה שמכסה, מה שמכסה, אז הוא, זאת אומרת, הוא יותר כהה אחר כך, אפשר שנעלה עליו, כן? תזכרו, כל עוד השמיים הם כל עוד המקום רטוב, אפשר להוסיף אליו, אפשר להתמזג איתו, כן? אם המקום הוא כבר יבש, אם הנייר יבש, אז זה כבר אי אפשר להוסיף. אז תזכרו את העניין הזה פה למטה.
שיהיה קצת איזה משהו, משהו מעניין עם השמיים. אם נשארות נקודות לבנות כאלה, זה לא, ממש לא נורא. לא, לא להיכנס ללחץ מה, מהעניין הזה. אוקיי, זה טיפה יותר סגול. הכיפות האלה נראות לי טיפה יותר סגול. אני מוסיף קצת סגול לאולטרמרין, לקובלט. ו... אחר כך אנחנו נעבור על זה עוד פעם. אפילו טיפה יותר בהיר, טיפה יותר מתחתי. אפילו יותר סרולי אני כזה. גול וצהוב זה הפור של סגול וצהוב. זה בוא ניתן פה קצת וקצת נבוא עם הכחול הזה שלי. יש הרבה כתום צהוב, זה ה התחושה של הצבע שיש כאן, נכון? הוא איזה מין כתום צהוב כזה. צריך לתת לו איזשהו צבע. תזכרו שהצבע מים הוא מתייבש, הוא הוא יותר בהיר כמובן. פה זה יהיה כהה, גם פה זה יהיה כהה אחר כך. אפשר לסגור את זה ככה. בואו אני שם אותם פה עכשיו שיש לנו את ה... זה קצת רטוב, שיהיה איזושהי... תהיה איזושהי התמזגות. תכף זה יהיה מאוד בהיר, כן? כל ה... כל הקטע הזה יהיה מאוד בהיר. פה טיפה יותר אפור, זאת אומרת שאפשר, קצת קובלט לשים בצבע הזה. שבכל זאת תהיה לנו איזו תחושה ששינינו איזה משהו, עשינו איזשהו שינוי. פה בפנים זה טיפה דמדם. יש איזה משהו יותר חם כאן. אנשים כאן הם בכל מקרה הם יהיו יותר כהים מהכנסייה בתור דמויות, אז ככה שלא אכפת לי להיות אליהם, אני רוצה לשמור עליהם, על הדמויות המרכזיות שלי פה, שתי הדמויות האלה. טיפה יותר בהיר. זה אולי אפילו עוד יותר כתום כזה, יותר מדי.
שם את זה ככה, אחר כך נטפל בהם. נחכה עם הרחבה, נחכה איתה. בעצם זה קצת יותר בהיר. אז אני לוקח, יש צבע שנקרא ורדיטר, ורדיטר בלו, שזה הכחול הזה. זה הכחול הזה. צבע של הולביין, מה שיש לי, אני חושב שהוא קצת מעורבב עם לבן, והוא מין תכלת כזה בהיר, שלא מפריע, לא מזיק, זה משהו. פה בטוח נכניס כמה, שתיים, שלוש דמויות. יש מצב שהמטריה פה תהיה אדומה או משהו, כי אי אפשר בלי. זהו, כמעט גמור, נכון? זהו, כמעט. אני רואה שפה יש איזה משהו לא סימטרי ב... בכיפה הזאת. נזיז את זה קצת אחר כך. אפשר פה לעשות את זה. בואי אני אעשה אותו ככה, אחר כך אני אעשה אותו קצת יותר כתום, אני שם פה כתום ו... כתום ו... וכחול, את האפור הזה שהוא קצת יותר חם, אחר כך שכבה שנייה אני אעשה אותו קצת יותר כהה, שיסגור פה את, את הפינה הזאת. פה יצאתי החוצה, יש פה איזשהו בניין, אולי מישהו יכניס אותו את הבניין הזה, עד כפה יכול להיות מעניין להכניס את הבניין הזה. איכשהו ברח לי מהתמונה הבניין הזה, אבל... אז אני רוצה שזה יתייבש, שיהיה יבש, אפשר יהיה לעלות עם שכבה שנייה. תראו, פה יש איזשהו נזילה. כן? שכמו איזה ענן כזה, זה לא נורא. אני עובד על פבריאנו, הוא בסדר הנייר הזה. לאה שאלה אותי מה דעתי על הנייר ולא ממש התלהבתי. הוא בסדר, מה שאני חושב הוא קצת בולע את הצבעים והוא לא אוהב יותר מדי מים. רטוב על רטוב, וזה מפריע לו. יש ניירות שהם קצת יותר אוהבים מים, הארש למשל, או הבאוהונג, הם אוהבים קצת יותר מים, אפשר לעבוד יותר רטוב על רטוב. מי שאוהב רטוב על רטוב, אז הנייר הזה הוא טיפונת מוגבל בעניין הזה. הוא טוב ככה לעבוד שכבה שתיים בעדינות, בוא נגיד את זה ככה. לגבי הרחבה היא סוג של סגול, זאת אומרת ש... אפשר לשים איזה תכלת מלמטה, ממש
איזשהו כחול כזה מאוד. עכשיו מה שאני רוצה להכין לעצמי זה איזשהו מכחול כזה, שזה מכחול שאפשר להוציא איתו קצת קווים. אז אם אני רוצה להמשיך ולעבוד כרגע על החלק התחתון בשביל שלתת לזה קצת להתייבש, אז אני שם איזשהו תחלת מאוד בהיר, משהו מאוד בהיר ראשוני. אחרי זה אני רוצה לעלות עם טיפה עם סגול, גם סגול בהיר, אבל טיפה יותר כהה מהצבע שיהיה כאן למטה, בשביל לייצר איזושהי התרחשות על על הרחבה הזאת. לא משהו, זה יהיה שקוף על שקוף כביכול, לא משהו שאנחנו רוצים שיהיה יותר מדי דומיננטי, כן? כי אנחנו רוצים פה באמצע שיא הקיעות, אנחנו רוצים כאן באמצע. אז אני שם כרגע את הדבר הזה, את הגוון הזה. כן, עם לא מעט מים. זה גם בגלל שזה כל כך שקוף, זה התייבש בהיר, זאת אומרת אין מה לדאוג לאובדן צבע או משהו לדמויות. הנה צביעה יפה. ואם רוצים, אז עם המכחול הזה גם נעשה את זה אחר כך. אפשר קצת להוציא קווים כאלה. שיתנו לנו את הפרספקטיבה. אפשר גם בשכבה הבאה, אפשר עוד פעם לעשות את ההוצאה הזאת של הצבע. לקחתי את המכחול הזה, כן, שהוא ניילון והוא רטוב, הוא בלי מים, פשוט הרטבתי אותו אבל הוא בלי מים, הורדתי ממנו את המים ופשוט עברתי כאן פעם אחת, שהוא בגלל שהוא רטוב הוא מוציא את המכחול יבש, לא טוב, המכחול צריך להיות רטוב, כן. זה די יבש למעלה. אני רוצה להתחיל מהכיפות האלה פה למעלה. זה אומר מכחול באופן יחסי קטן, כי זה מקום קטן. אז אני אשתמש במכחול סינתטי כזה, שיש לו גם שפיץ וגם זה. אחר כך אפשר לחזור ולעבוד עם מכחולים יותר גדולים, אבל אם אנחנו צריכים לעבוד על הכיפות הקטנות האלה, ופה בייחוד אני צריך לסדר אותה קצת, אני צריך להזיז אותה טיפה ימינה שתהיה לי יותר סימטרית, אז אנחנו רוצים לעבוד עם מכחול שיאפשר לנו שליטה. וגם כמובן אנחנו עכשיו עובדים יותר כהה, שזה כבר לא ווש, זה כבר שכבה שנייה, אנחנו רוצים פחות מים. כן, אז אפשר אפשר ורצוי, צריך, כדאי, מומלץ, מכחול יותר קטן. וגם תראו שהפלטה שלכם, לי לפעמים קורה שאני לא מנקה את האמבטיה בפלטה, ואז אני לא מגיע לסמיכות של הצבע שאני רוצה, והוא
הוא יותר מדי, יותר מדי מימי. אז תשימו לב, עכשיו כאן אנחנו... איזה צבע אתה לקחת עכשיו? אני עשיתי איזשהו חום, מצהוב, מאדום, מכחול, איזשהו מיקס, הנה זה המיקס שלי. אתה רואה, כאילו לקחתי מפה, ולקחתי קצת אדום וקצת מהכחול הזה, פה קצת מהחומסיינה אפילו ניסיתי. איזה מיקס כזה שייתן לך לכיוון של חום צהבהב, את רוצה. עכשיו כאן, כאן יש לנו למטה... יש אנחנו מסתכלים מלמטה, אז זה פתוח ויש לנו קהות כאן מלמטה, אז אני רוצה כבר להכניס אותה פנימה ועם הרגליים, לעשות את הרגליים האלה פה, את זה יש לנו כדור כן מקדימה מעט קדימה, אני רוצה לראות אותו. זה כאן למעלה. עכשיו תראו, יש לנו בעברית אומרים רפטיציה. מה זאת אומרת? יש לנו שלוש כיפות שהן קצת שונות בגודל, אבל מבחינת הרעיון הם אותו רעיון. אז מה אני בדרך כלל עושה? אם יש לי איזה משהו כזה, אני עושה אחת, לומד איך לעשות אותה, ואז אני יותר קל לי, כן? לא עכשיו לעשות את זה ואת זה ואת זה, ואחר כך את זה ואת זה ואת זה, אלא לגמור פה את הכיפה הזאת, אם אנחנו לא רוצים להשתמש בצבע פה לעשות חיבורים, לגמור את זה, לעשות את זה, לעשות את זה, ואז למדנו משהו תוך כדי הרישום. עכשיו תשימו לב שהחלק הזה הוא כהה, והחלק הזה הוא יותר בהיר. אז כמובן שאני עבדתי עם המכחול הזה למעלה, עכשיו אני עובד עם המכחול הזה, מכחול מספר 10, כמובן שטח יותר גדול, ואני לוקח מכחול יותר גדול, אבל שוב, לא גדול מדי, כן? שאני אוכל לקבל איזושהי שליטה בעניין. עכשיו כל מה שיבוא על זה, כל מה שיבוא על זה, זה יהיה יותר כהה, לא צריך לדאוג לזה. זה ככה, עם קצת עוד יותר חום, אני רוצה עוד יותר אפור שיהיה לי. זה כחול, זה כחול וחום סיינה. ופה אני רוצה להעלות את זה כלפי מעלה, אין קצת להעלות את זה כלפי מעלה, אלא יותר בהיר שלי, אין? היא תהיה כמובן יותר... יותר בהירה עוד מעט. שתלתי את זה פה. אוקיי. בגלל הצילום אני קצת עובד מהצד, פחות או יותר. אני רואה
הדברים מקבלים איזה זווית כזאת. אבל זה לא נורא, זה ציור. ככה אני מעודד את עצמי. זה לא שמישהו צריך לגור עכשיו בבית הזה. פה אני רוצה עכשיו לסדר יותר מדויק את הכיפה הזאת, כי וקצת עם מים להעלות את זה כלפי מעלה. לא יותר מדי גדול ככה, אוקיי. עוד אגב, אגב אפשר לעשות את הקווים האלה זה רמז ככה, שייכנס פנימה לתוך ה... לתוך הצבע הרטוב. רטוב על רטוב. נלך פה לעוד פעם. כחול וחום, כחול וחום סיינה, נקבל את זה, פה אני רוצה לתקן את זה קצת. פה יש לי כל מיני זהבים כאלה, אחר כך אנחנו נעלה איתם עם הקישוטים האלה. אנחנו רחוק, לא רואים. אני אמשוך את זה כלפי מעלה. אני רוצה להשתמש בתחלת שיש לי בשכבה הראשונה, שייתן לי איזושהי בהירות שיש שם, וכלפי מטה אני אתן קצת את החום כחול הזה, שיעשה את הצורה הזאת של הכיפה. חצי דרך עם צבע וחצי השני רק עם מכחול רטוב שמושך לי את הצבע כלפי מעלה. זה קורה, זה נגד הקרביטציה אני יודע, אבל זה עושה את זה. חוזרים למכחול ה... קטן שלנו. תחשבו שאנחנו רוצים לצייר את מה שאנחנו רואים, לא אם היינו שם ואנחנו יודעים איך זה נראה, אנחנו נצייר את מה שאנחנו זוכרים. לא רוצים לצייר מהזיכרון,
רוצים לצייר את מה שאנחנו מתבוננים בו, זה חשוב לכנות של הציור. עודפים, אפשר קצת להוציא אותם עם לקחת עם מכחול רטוב ולספוג את זה. מכחול רטוב, אבל לא יבש. לא בלי צבע ובלי שום דבר. אפשר לשתול את שזה רמת הרמז, לא יותר מידע, גם תראו, זה יתייבש, זה עוד יותר, עוד יותר בהיר. בואו נעשה כאן את ה... זה מין כחול, אינדיגו כזה, זה מאוד כהה, המרכז כאן. מצב שאפשר את הצהובים האלה לעשות כבר... אולי כבר עכשיו, בואו נראה איזה רגע. אם אני נעשה ניסיון. הכתומים האלה פה. טוב, פה אין לי כלום. כן, זה יכול להיות בסדר. איזשהו משהו שמתרחש. אז פה זה, אני חושב שזה סוג של אינדיגו, כזה, זה מין, זה כחול, כחול, כחול ירוק. זה מה שאני רואה כאן למעלה, בקשת הזאת עם ה... נקודות האלה שיש עליה, נקודות כמובן אני לא אעשה אותם, רק את הקשת הזאת. יותר כהה. פה אין לנו שאנחנו רוצים עכשיו לחזור חזרה ולעשות עוד משהו. אנחנו לא. זאת ה... זה הצבע, החשיבה שלנו שזה הצבע. אם צריך כמובן, אם יוצא, אז נעשה, אבל אנחנו רוצים לחשוב שזה יהיה הצבע הסופי כאן. פה ושם יש איזה משהו להקהות, אז בסדר, אבל בגדול אנחנו לא רוצים לחשוב ככה. אז תבדקו שהצבע שלכם, אתם מניחים את הצבע, תראו שזה משהו שאתם רוצים שיהיה שם. אני לא יודע מה זה, הדברים האלה שיש שם. עשיתי קצת עם הצ'וצ'ו, קצת להרטיב את, להרטיב את זה. פה למעלה יש לנו איזה כתום כזה. טיפה יותר כתום אפילו. אז אני שותל, אני שם פה את הצהוב הזה, שמתי.
ובתוכו שתלתי קצת כתום. פשוט שתהיה איזושהי התרחשות שם, שהיא יכולה לתת לנו איזשהו עניין של צבע ועוד צבע, שניהם צבעים חמים, גם הצהוב וגם הכתום, אבל שיהיה לנו איזה משהו שם, שקורה שם איזה משהו, שמלא ציורים, שאנחנו לא מציירים אותם כרגע, אבל הם קיימים שם. כבר שיכולתי להתקרב פה קצת יותר, אבל לא נורא, עשה את העמוד הזה אחר כך. אשתיק אתכם קצת. מיוט עוד, מיוט. קלוז. נראה לי כהה מדי, הבחור הזה, אבל נותר לו. זה שזה, למרות שזה גרפי, שזה קצת יקבל איזה טשטוש כזה קצת. משהו פחות, פחות חמור. סביר סטייל, יש סביר סטייל בה. בציור האירופי. נשאר פה בצד שמאל. לפעמים אני פשוט נותן את התחושה של משהו שיש כאן, לא... לא ממש מצייר את מה שאני רואה, אלא תחושה של התרחשות. איזשהו אבסטרקט כזה, כי העין היא... היא רואה אבסטרקט. רואה אבסטרקט, אבל ברגע ש...
ממקדים לאיזושהי פינה אחת, אז רואים הרבה פרטים, אבל אנחנו לא, אנחנו רוצים להסתכל על הציור כל הזמן ברמת הידיעה של הפרטים שאנחנו רואים אותם. אמרנו, אנחנו רואים מרחוק. אוקיי, אז כמובן שעם עם הטלפון, עם האייפד, עם המחשב, אפשר להגדיל וממש לראות טוב, התמונה היא באיכות טובה, אפשר להגדיל ולראות כל פרט, אבל אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים להישאר באיזשהו מקום עם איזשהו רקע כזה מאוד כללי. זאת החשיבה שלנו. הפיתוי הזה להראות מה שאני רואה, הוא לפעמים מאוד חזק, כן? זה טוב, האגו אוהב את זה, הנה אני מצליח, הנה אני רואה, הנה אני מצליח לצייר את זה, זה לא... אני צריך להתגבר על החששות שלי מלהצליח פה, יש מלא דברים שהם קשורים לעניין הזה, ואנחנו רוצים לשמור על עצמנו, להגיד את זה ככה, לא ליפול יותר מדי. פה אני מאחד את זה קצת. מתוך איזה רצון. עכשיו להיכנס פה לכהה. כחול אולטרמרין וחום אמבר, זה החום אמבר פה זה חום סיינה, או לייט רד, ופה חום אמבר, וכאן זה האולטרמרין, זה קובל, זה אולטרמרין, זה נותן לי כהה, כן, את הכהה שלי, שאני רוצה לשים אותו פה, אני בכוונה כאן נותן, שזה רטוב, אני רוצה להיכנס לתוך הרטוב הזה, כן? לתוך ה... שבאיזשהו אופן התמזג לי כאן ה... הצבעים התמזגו לי פה ביחד. ושזה... קצת עם יותר בהיר פה בפנים, יותר עם צהוב זהבי כזה, משהו ככה, שייכנס פנימה. אם יש לכם נזילות כמו שעשינו כאן, אם יש לכם איזה משהו שאתם רוצים להוציא אותו חזרה, אז שזה עוד רטוב, נגיד כאן, אפשר קצת להוציא את העמוד הזה, תמר, את רואה? אפשר לנקות את זה קצת, כן? ולעשות איזשהו משהו יותר, טיפה יותר מדויק. ופה אני רוצה למעלה אני בא עכשיו עם צבע בלי מים בכלל. רק על המפגש הזה של הקשת פה למעלה, וגם פה על המפגש של הקשת הזאת פה למעלה, כשזה ייכנס תכף זה ירד כלפי מטה ויסדר את זה. פה יש לנו פתח ופה יש לנו פתח, אבל זה פנימי, זה מאוד בתוך הצל הכל, לכן אני לא רוצה לעשות שום דבר שהוא יותר מדי קונטרסטי. ממש אנחנו רוצים פחות או יותר להגיע לכאן, פחות או יותר אמרנו לכיוון הזה, לכאן ולכאן, לא רוצה לעבור את זה, זה שיבוא לכאן. תשימו לב שאנחנו לומדים איך לצייר את זה, כן? אנחנו לוקחים משהו, כי פה זה חוזר על עצמו, כן? כמו שעשינו כאן.
לומדים משהו פה ועכשיו עוברים עליו, כי זה אותו דבר, פחות או יותר, כן? אבל אנחנו רוצים ללמוד ולהסתכל, עשינו איזה משהו לא נכון פה, או משהו שמוצא חן בינינו, אנחנו יכולים להמשיך ולעשות הלאה, כן? זאת צריכה להיות המחשבה שלנו, במין בסוג כזה של ציור, בכלל בציור שאתם מציירים אותו, לא כמו מכונות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אלא כל פעם אתם מציירים איזשהו ציור ואתם לא בדיוק יודעים, אז תסגלו לעצמכם איזשהו מנגנון של ניסיון, לעשות ניסיון כזה, ניסיון אחר. גם כשאתם נותנים נגיעה עם צבע ואתם מסתכלים אם הוא טוב או לא טוב, זה גם סוג של ניסיון, כן? זה לא... זה לא צריך להיות קטע גדול. מספיק ששמים צבע אחד, עם הצבע רואים הטון לא טוב, הטון טוב, לא טוב, הצבע טוב, לא טוב, וככה אנחנו לומדים את הציור. לומדים איך לצייר את הציור. אז יש מקומות שאני רוצה לשמור על חדות, ויש מקומות שאני רוצה לשמור על טשטוש, כן? שפה... בתוך הקשתות יכול להיות טשטוש. אחר כך בסוף נבוא עם מכחול קטן, עם יותר צבע, ונעשה קצת פרטים פה שיוציא את הבניין. אבל כרגע זה חשוב שזה לא, הפרטים האלה בתוך הקשתות, שהם לא יהיו ברורים יותר מדי. אם זה יותר מדי ברור, אז זה יקפוץ קדימה. ואנחנו רוצים את זה בעצם בפנים, כן? זאת החשיבה שלנו. אוקיי. דיברנו מספיק, נתחיל לעבוד. אם צריך איזה משהו מהדמויות לעשות אותה יותר בהירה, אז אנחנו יכולים עם גואש לבן לעשות את ה... לתת לה את הבהירות שלה. קצת חום פה למעלה. שותל פה את ה... אתם פה ממש התייבש כבר, זה רמה שנייה מאוד בהיר, נכנס פנימה ומוציא את הבהירים האלה. פועלנו את האפור הזה, נכון? עבדנו עם האפור. שמנו את האפור הזה כשכבה חיצונית,
קצת יותר כחול. חושבים על זה, אז החזית הזאת אנחנו רוצים שהיא תהיה די אחידה, כן? מה שמאפיין זה הקשתות, הכניסות האלה של עם הקשתות, זה מה שמשנה לנו בעצם. אבל אתם מסתכלים, אז החזית היא די אחידה, וזה הופך את זה ליותר פשוט את הציור שלנו ברמה הזאת של המסה פה יותר חשובה מאיזשהו פרט קטן כזה או אחר, כן? חוזרים על הריטואל, נכון? כבר התרגלנו לריטואל הזה, איזשהו סגול צהוב. קצת יותר אדמדם יכול להיות כאן, נשנה טיפה. זה רק פה למעלה, יש לו כבר מעבר כאן, אחר כך נעשה את הקטע האחורי. יותר כהה בתוך הרטוב, אנחנו ישר מחליפים מכחול שלוקח צבע ולא מים ושותלים את זה כבר, נכון? זה כבר למדנו כבר מקודם, יש לנו כבר ניסיון.
קצת מעל לאנשים טיפה, לעבוד נגטיב, פוזיטיב. אפשר לעבוד כאן עכשיו. שוב, היה לנו את הצבעים האלה. פה יש לנו אחר כך עוד מגדל. נעשה קודם את זה. יש כאלה, נכון, של ציירי תיירים באיטלקיים שיושבים פה ו... וזה מה שהם עושים כל החיים. עוד ציור של סן מרקו, עוד ציור של סן מרקו. מדהים. כאן יש לנו מגדל, מגדל צד השני, נכון? פה. אח שלו. יש להם גם שבשבת משהו, שבשבת יא. טוב, אני לא קצת טיפה יותר ארוך השיעור היום, לא ייגמר שעתיים. נשתל אותו כאן, פה יש לנו איזה הפרעה. זה הצהובים האלה, נכון? יש לנו פה את התרחשויות האלה. יותר נקי, צהוב יותר נקי. מסך, בסדר. מסתכל על המסך של המחשב, על הזום, לראות מרחוק איך נראה הציור, מה... אז אם אתם יכולים להעיף את המבט שלכם קצת רחוק ולראות איך הוא נראה, זה יכול לעזור. מדי פעם.
רק את הפנימי הזה, תכף נראה את ה... מה קורה כאן. איזשהו כתום, איזשהו כתום. כתום אני שובר אותו עם כחול, עכשיו אני אקח אולי סרוליאן, שסרוליאן הוא כחול ירוק יותר. אני אתן פה אותו קצת פה. החלק הזה יותר כהה. קצת יותר כהה. יותר כתום, יותר אדמדם כאן, יותר מדי, זה אני רוצה אותו יותר כתום, אבל זה גם הוא צריך להיות חם קצת. יתייבש, ייעלם לגמרי. כשאני מרגיש שאני יותר מדי מדויק, אני קצת שם צ'וצ'ו שייתן אמיר. כן. אם אני אשים צ'וצ'ו עכשיו, נראה לי קצת הקשתות יותר מדי מקושתות. אם אני אשים צ'וצ'ו ואני אגרום לזה קצת, אז הצבע לא יתחשב? אולי קצת, כן. אז יבש לגמרי? אם זה לא יבש, אז זה יעשה, אבל אם זה יבש, אז זה לא יפתח לך את הצבע כביכול. טוב, אני אחכה עוד קצת. אוקיי. תודה.
אני רוצה לעזוב רגע את זה שזה רטוב ולטפל אולי, להתחיל לטפל בדמויות קצת. אולי בסוף את הדמויות. מה, יבש כאן? יבש? יבש? יש מכחולים כאלה דקים, נכון? יש את המכחולים הדקים האלה שעכשיו הוא יבש, אז הוא לא... הוא עוד כאילו גדול. אבל אם הוא רטוב, אז הוא עוד יותר ממש יותר קטן לקווים עדינים. אנחנו רוצים שיהיו. פה יש את הדמויות האלה כדי לעשות אותם. יותר כהה. משהו רמז למשהו, לא... יופ. ברח. קצת עם חול קטן, וטיפה לעשות רישום. יש פה מלא פיתוחים כאלה שלא ממש ממש חשוב לנו כרגע. גם זה לא יותר מדי. ריצ'ו. הצ'וט שהוא מוציא את הקו מהמוחלטות שלו, מהסופיות שלו כביכול. הופך את זה ליותר רך. ואז הוא יותר מתמזג, הוא לא... זה לא קופץ. פה יש לי מרפסת כזאת, לא בטוח ש... רואים את הכל. וקצת מה... איזה רמז ל... למבנה של זה, כן, איך שזה בנוי. לארכיטקטורה המעניינת הזאת.
משתעמם. מי שכבר מגיע להסתכל על זה אחרי שהוא עובר את האנשים, שיהיה איזה משהו שהוא רואה. כניסה, אמרנו שיש פה כניסה, נכון, צדדית כזאת, רק נסמן אותה ממש חלש. סימון כזה שהוא קשור לרקע, הוא לא בחזית שלנו. עכשיו תשימו לב שמבחינת הרחבה הזאת, הדמויות שלנו הן מאוד, מאוד כהות, כן? זה משהו שכדאי לשים לב אליו. אנחנו עוד מעט נגיע לדמויות, נעשה אותם כהות. בואו נסיים ב-12:30, נסיים. יש לנו 20 דקות יפות. צ'וצ'ו. אני רוצה ציור אחד, שאם יש לכם כזה מכחול, ציור אחד אני רוצה לעשות עם מהמכחול הזה, כל הציור רק עם המכחול הזה. בהזדמנות. בסגר הבא. לדעתי הם תיירים הודים, הזוג הזה. הודים מודרניים. לא עם סארי וזה. הרבה פעמים אפשר להוריד את הצוואר עם הכתום הזה יותר נמוך, ומקסימום אנחנו רוצים לעשות איזשהו בגד שהוא יותר מחוצים, שזה לא יהיה איזה מין חולצת וי או משהו כזה,
אז עולים על זה, זה מספיק בהיר שהבגד הקה שלהם יעלה על זה. אבל תהיה כאן איזושהי המשכיות לפנים. זה לא איזה קטם עגול כזה, אלא משהו יותר, יותר טבעי. כן, אפשר לראות כבר עכשיו, נגיד, שזה מסודר טוב, האבי הזה אצלו, אז זה כבר הופך את ה... זה עושה את הצורה הזאת הבהירה כרגע של החולצה, זה הופך את זה כבר לצבע, כן? שאם סוגרים פה קצת יותר, זה כבר ממש נהיה לבן, כן? אנחנו בחורף, אז לא כל כך לובשים לבן, כמו שאתם רואים. קלות התלבשו לבן בחורף, אבל... לא צריך למהר עם הדמויות האלה. בכלל לא צריך למהר. בכלל לא צריך למהר, אבל כשאנחנו מציירים את הדמויות אפשר לקחת קצת את הזמן, להסתכל, לראות מה... איך זה מתפתח, לאן זה הולך, כל הדברים האלה אפשר לקחת את הזמן. דרך אגב, לפעמים אפשר למתוח את זה קצת עם מים ולראות איך זה מתפתח. אולי זה לא צריך להיות כל כך כהה, כן? יותר מדי כהה. תנסו לראות שאתם באיזושהי שליטה על העניין הזה. כי זה לא שעשינו איזשהו רישום, לפחות אני, איזשהו רישום מדויק לגמרי של הדמויות, ועכשיו אני צובע את הרישום הזה לפי צובע לפי הרישום. זה עכשיו פה, אחר כך אנחנו נחבר את זה לרחבה, אז אני לא רוצה שיהיה קונטרסט פה חזק, מקסימום אחר כך נותנים איזושהי נגיעה נוספת בנעל או בחלק התחתון של הרגל, אבל כרגע אני רוצה שזה יישאר בהיר, שלא יהיה ניתוק בין המקום, זאת החשיבה שלי. עכשיו, גם אם אני ארצה לעקוד את זה אחר כך טיפה יותר, אפשר לעקוד את זה, יכול להיות שזה נראה כרגע בסדר, אולי זה יהיה טיפה יותר מדי בהיר, אולי מי הולך ככה, נכון? מה זה הבגדים האלה שנתת לו, אמיר? כן, אפשר לסדר לו איזה מעיל קצת יותר... הולכת אחורה, הרגל שהולכת אחורה, אז היא תקבל מהברך כלפי מטה, היא תקבל קצת צל, כן? היא מקופלת קצת, אוקיי? אז יש לנו תנועה קצת יותר, איזשהו רמז לתנועה, משהו. בוא נצייר אותה. תהיה קצת יותר כחולה, גם כהה אבל טיפה יותר כחולה, שהכחול יקבל ביטוי. קצת את הרווח הקטן הזה בין השרוול לבין היד, מקווה שאני אצליח לשמור עליו. אני
זה מעניין. פה אחר כך נטפל במפגש הזה קצת אחרת. שיער. רואים שקר להם. תראו שלאט לאט זה ממש נהיה יחידה אחת, כל ה... ברגע שנעשה את הרחבה, זה יקבל את הביטוי הסופי שלו. אוקיי, יש לנו פה את הדמות הזאת. גם היא מאחורה, אנחנו רואים אותה.
את יותר מדי אדום, אבל היא צריכה להיות אדומה, המטריה שלה. פה בחורה עם הגב, עם יש לה מעיל כזה, צבעוני, ונכנסיים קהים. תכף נגיע למכנסיים הקהים. לא כולם כהים, אבל ברגע שהם נמצאים על הרקע של המבנה היותר בהיר, אז הם חייבים להיות באיזשהו אופן יותר כהים, ככה שהקונטרסט יראה אותם. כן? אפשר שיהיו פה, יש פה כמה שכחות כאלה שאפשר אחר כך לעשות אותם. לבנות, פסים כאלה לבנים. לא להתייאש, אין ייאוש בעולם. בוא אלינו, אלינו, אלינו לים. בוא
צ'וצ'ו לא מזיק. יש לנו איזה אחד מקריח. נכון פה. אופה. גדול מדי. אתם צריכים שנץ אחרי השיעור הזה, שנץ. טוב, בואו נעשה את הרחבה, אפשר גם להוסיף אחר כך את עוד דמויות אם רוצים. עוד פרטים, עוד דמויות. זה... נכון, אמרנו מישהו נמצא כאן. אחד לקחתי גיליון,
של נייר צבעי מים, ועשיתי שורות של דמויות בגודל הזה, פשוט שורה ועוד שורה ועוד שורה ועוד שורה, והכל רק עם מכחול בתור בכתם, לא... עשיתי כתם וראיתי מה זה יוצא, עשיתי ראש ו... ורגליים, כתם, מה שיוצא, ונחשוב על זה ככה. ואני מסתכל ואני רואה שאני רוצה לעשות עוד איזה דף כזה, ככה שהוא לא... פשוט דף עם, עם דמויות שרק עם מכחול, בשביל שוב לשכלל את, ה... את היכולת הזאת וגם... עוד להגדיל את היצירתיות בעניין הזה. לדחוף אותה קצת קדימה. את הציפורים אחר כך, אחרי הרחבה, נעשה את הציפורים, אולי אפשר אחר כך גם פה איזה משהו לעשות. לפני שאנחנו מטפסים לזה, אפשר איזה... יש מכחולים שאני אף פעם לא משתמש בהם, כמו המכחול השטוח הזה, שנראה לי שהוא גם יכול להיות טוב לצבעי שמן. אבל בגלל שהוא אצלי ושהוא כבר בא, ו... הוא משקיע, הצ'וצ'ו גם פה, אז ניתן לו איזה, משתמש בו, קצת כחול, כשיש לי כתום חום אז אני קצת כחול, לשבור אותו מה... החידות הזאת שלו. זהו, לא יותר מדי. עכשיו אני רוצה להכין צבע לרחבה. זה מין סגול ירוק. מה זה סגול ירוק? זה סגול עם צהוב. זה, הנה זה הצבע שאני מכין אותו, פה, יש לי פה את הצהוב, יש לי פה סגול, אז אני מכין את הצבע הזה, כי יש לי איזה אפור על, ה, על, ה, על הרחבה, שהוא לוקח אותי לבין ירוק, לסגול, לקצת חלט שיש מה, מהגוון של השמיים, יש כל מיני צבעים יש כאן, אני קצת צ'וצ'ו, אני שם שזה יהיה טיפה יותר פתוח, ואנחנו רוצים שהצבע הזה יהיה באופן יחסי שקוף, הרחבה היא לא כהה, אנחנו פה, אנחנו אולי אפשר יהיה אחר כך, אולי לא, כבר מאוחר. טוב, בוא נראה מה זה נותן. קצת צירוליאן אני מכניס את הצבע, יוצא לי קצת כחול פה. עכשיו פה אני לא ממש רוצה שיהיה לי איזשהו מעבר, שיהיה יותר טבעי. אתם רואים שיש שזה עם מים, אז זה, קודם כל זה גם נוזל, אבל שזה נחמד, אבל זה נשאר שקוף. עוד טיפה צהוב אני אתן פה למטה. אל תפחדו, זה לא עושה, זה לא הורס כלום, זה רק הופך את הציור ליותר
מאחד אותו. עוד קצת צרוליאן, עוד קצת צהוב, עוד טיפון את סגול. קצת פה את, את הקטע הזה. כמובן, הדברים הצבעוניים שאני שמתי כאן, אני לא רוצה לוותר עליהם. זה ברור. תראו, זה יופי, זה מאחד את כל הרחבה הזו, אתה הופך אותה ליחידה אחת. כאן אצלי יש נזילה, אז אני מרגב פה למטה, שגם הצבע לא, שהמים לא יחזרו חזרה כלפי מעלה. לפעמים הם עם המסקן טייפ ויש פה הצטברות של מים, אז זה חוזר כלפי מעלה וזה עושה... זה עושה קרוביות פה בחלק התחתון, אני לא רוצה את זה. אז אני קצת מנגב את זה. עכשיו קודם הוצאנו קצת פסים לבנים, אנחנו רוצים לעשות את זה עוד פעם, נכון? זאת אומרת עוד פעם. נוציא את הפס הלבן הזה. שיכול לבוא משם. יש לנו פה עוד. פס לבן. יכול לבוא לכאן. פס לבן שיכול לבוא לכאן. זה נותן לו קצת פרספקטיבה, הרוחב האלה, כן? אפילו שאין כאן, ניתן את זה מכאן, כן? נכניס אותנו קצת למשהו אחר. עכשיו אתם רואים שהדמויות עכשיו פתאום נהיו קשורות אל הרחבה הזאת. עכשיו אם רוצים לא עכשיו שזה יבש, כי עכשיו זה סתם מזל עוד פעם, אבל אם יש ליד הדמויות טיפה איזושהי הצללונת או משהו, אז אפשר לחזור ולתת איזושהי נגיעה. אבל אם רוצים, אני אומר, לא בטוח שצריך. זה ה... וגם, תכף אנחנו נעשה את זה, כמה הפרדות כאלה, קצת, כמה קווים כהים שיכולים לתת לנו את ה... תחושה של המרצפות האלה. בזהירות, תמיר, שלא יהיה פה קרובית. יש לנו שלושה עמודים, שלושה אחת, שתיים, שלוש, שלושה עמודים אדומים שאנחנו רוצים לשים אותם, הם מייצרים לנו עומק. הבית כרגע הוא די חשוף מולנו, אנחנו נעשה אותם, הם ייתנו לנו את העומק שאנחנו רואים כשאנחנו מסתכלים על זה. כן, העמודים האלה הם חשובים, למרות שהם עמודים רק, אבל יש להם חשיבות בגלל זה שהם מייצרים משהו שלפני הכנסייה. עכשיו, זה עמודים, זה לא צריך לחשוב שעושים קו, אפשר לצייר אותם, כן? עם מכחול דק, אבל אפשר לצייר אותם, לא צריך לעשות איזושהי מחשבה שעכשיו אנחנו... כמו שאנחנו לפעמים אנחנו עושים חוטי חשמל, אז עושים כאלה וכאלה וכאלה, יוצא טוב, לא יוצא,
גם טוב, זה לא חשוב, אני אקח שזה יהיה קו מספיק דק. פה אנחנו רוצים לצייר את זה, אז זה יכול להיות, אני לוקח מכחול טיפה יותר רווה ממה שהיה לי קודם, מכחול כזה. מכין צבע את הבורדו הזה. באיזה צבע אתם רוצים את הפס כסף? אוקיי, נתאמן, נראה שאנחנו, שהצבע טוב. עכשיו האדום מתחיל פה בעצם. וכלפי מטה יש לנו יותר כהה. ואז יש איזשהו מבנה שם, שבדיוק רואים אותו פה. עכשיו, זה, העמוד המרכזי, הוא ממש נופל לנו כאן. אפשר, בואו נראה, נזיז אותו טיפה שמאלה, שיהיה פה. שלא יצא מהראש שלו. שיצא טיפה בצד שמאל. נעלה אותו מפה. פה שיהיה משמאל לכיפה הזאת. טיפה אני אעלה אותו פה למעלה, יותר טוב. אתם רואים, זה מייצר משהו, העמודים האלה. וכאן הוא יהיה פה. נכון? צד שני, צד ימין. הוא יוצא כאן. נלך כלפי מטה, נסדר לו את ההמשך הזה, אבל פה חושב שזה ייעלם, זה יהיה ככה, כי אנחנו בעצם זה בתוך הפתחים, אני לא ממש רואה את זה. ומה שאני רואה עכשיו, שהפתחים הם טיפה יצאו בהירים מדי, למרות שרציתי שהם יהיו כהים, יצאו קצת בהירים. אפשר יהיה להקרות אותם. זה גם הופך וזה נהיה יותר בהיר עכשיו. קצת יונים. אני חושב שמה שאני אעשה, לא עכשיו, כי עכשיו זה כבר כוחותיי תשו,
מה שאני אעשה, אני אהפוך את ה... אני אהפוך את הציור, ואני קצת יעבוד על הקטע מי האנשים כבן מעלה. לא להגיע לפה, אלא רק לדאוג שהקטע הזה יהיה טיפ טיפה יותר כה. בשביל להפוך את זה ליותר ברור את, את המבנה, ולייצר טיפונת עומק. זה, יש עומק עם הפרספקטיבה, יש עומק עם האנשים, חסר לי קצת עומק טונלי. זאת אומרת שחסרה לי פה איזושהי קהות. אני מקווה שאתם מצליחים לראות את זה, מבינים את הראש שלי. יכול להיות שגם פה, תכף נעשה פה איזשהו ווש כזה, בשביל לקבל את הקהות למטה, שלהתחבר אל ה... זה, אולי גם פה קצת, איזה משהו. תכף נעשה את זה. מה רציתי? איפה הייתי? רציתי לעשות משהו. יונים רצית. נכון, נכון, תודה. תודה. אמרתי, מה זה הקש שיש לי על המכחול? תודה, פני. גוף ויוצא הזנב, רגל, רגל. אבל זה תור. מה שאני עושה זה תור, זה לא יונה. איזה חום, איזה חום, איזה משהו, חום כחול, כהה. אנא, תחפשי כהה. עשינו את הלב, אפשר להכיר אותם, אז כבר כל מה שיהיה כאן על ה... על הרחבה, הוא יהיה ציפור. וכאן אני קצת עם מים לעשות איזשהו מעבר כזה יותר כהה. פה אני רוצה אותו דבר, קצת שונה כמובן עם הצבע, אבל אותה המחשבה שפה בפנים, בתוך השקע הזה, כן, שזה אחרי ה... פה גם קצת, זה קצת יותר כהה.
הזדמנות לתקן את הלבן הזה מעל הראש שלה. אני יודע שזה קצת מכני מה שאני עושה עכשיו, אבל זה לטובת הציור. לרכך את זה קצת. נתן לזה רגע לשקוע. כן, מה שזה מזמין. אם מישהו בא גם לפורטרט של אחרי הצהריים, אני מקווה שתתעוררו עד אז. טוב, נראה לי אפשר עוד קצת לעבוד על הפרטים כאן, קצת ניואנסים עם עם המכחול לתמי היה יכול להיות טוב, אם מישהו, אם שמתם את הבניין פה בצד שמאל, זה עשיתם טוב. עשיתם טוב.
ציפור ציפור. פה אני אחתום, אז זה ימלא לי את ה... את הפינה הזאת. טוב, נראה לי מספיק בשביל בוקר אחד. טוב, יופי. טוב. תודה רבה. תודה רבה. תעבור, להתראות.